ביירון קייטי, כמו שהיא אוהבת שקוראים לה קייטי, יצרה את שיטת העבונה ב-1986. והטיים מגזין כתב עליה שהיא אחת מ-100 הנשים המשפיעות ביותר בעולם. The work, as Shahar said earlier, is 4 questions and turn around, a way to identify and then question those beliefs. Those beliefs that would keep us from having the best lives, the clearest mind, in sickness and in our wellness. אני הגעתי לסדנה בעקבות זה שכשנגמרו כל הטיפולים, התחלתי למצוא את עצמי בוכה ובדיכאון ולא הבנתי מה קורה. ולמדתי איך לטפל במחשבה, איך להתיידד איתה. כאילו שלא תיקח אותי למקום שמכניס אותי לדיכאונות או לכעס או לעצבים. הממצאים כמו שאנחנו הצגנו אותם זה שהעבודה בצורה חד משמעית משפרת את האיכות שינה של המחלימות ושל הנשאיות. בנוסף היא שיפרה בצורה משמעותית את התחושה של היחד ושל הקרבה המשפחתית. אם אישה שיפרה את כושר השינה שלה בלי כדורי שינה, ואם היא שיפרה את היחסים תוך משפחתיים, כי הורידו לה שד, הורידו לה שניים, עשו לה משהו אחר, בלי מתערבויות של תרופות וכדומה, יש לזה חשיבות. עברתי מאוד הרבה דברים קשים, התמודדתי. ואחרי עבודה עם שחר, עם עבודה שלך, אין לי כלום תלונות לאף אחד. Bodies come, bodies go. Bodies don't get free, but minds can get free. זה כבוד שהגיע, ואנחנו מיד אחרי הגעתה, אנחנו פותחים שירות פה במרכז הרפואי תל אביב, שתאפשר למחלימות סרטן השד ולמטופלי סרטן את תוכנית העבודה.